אני רוצה להזמין לפאנל את פרופסור סמי סמוכה, פרופסור עליאן אלקרנאווי, פרופסור מונה חורי קסברי, דוקטור נאווה זוננשטיין, פה נאווה? כן, ואני מתנצלת בשם פרופסור רסם חמייסי שהודיע לי הבוקר שהוא חולה, לא מרגיש טוב, לא יכול היה להגיע, ו... איפה נאווה? נאווה לא, את פה? אוקיי, אז כמו שאמרתי בדברי הפתיחה שלי, אנחנו רוצים היום באמת לדון בנושא שלא כל כך מדובר, אבל אני מרגישה שיש יש כבר התייחסות ויש כבר צעדים מעשיים בהרבה מוסדות אקדמיים. כמובן שכידוע כל המוסדות האקדמיים בארץ, למעט סמינרים למיניהם ואולי עכשיו שלוחת האוניברסיטה בנצרת, הם בעצם מוסדות עבריים, אני לא אומרת יהודיים אבל עבריים, מתנהלים בעברית. ומחקרים בארץ ובעולם מראים שישנה השפעה ישירה על ההישגים של הסטודנטים לתחושת השייכות והנוחות שלהם בתוך הקמפוס. השאלה שאנחנו רוצים לשאול היום ולדון עליה בעזרת הפאנל המכובד וגם בעזרתכם, איך עושים את זה? ויכול להיות שיהיו אנשים שיגידו גם שלא צריך לעשות את זה. זה בסדר, לגיטימי. איך עושים את זה? איך מנגישים את הקמפוס, לא רק פיזית ולא רק את כל הדברים הנהדרים ששמענו ממירב והרן, שלפעמים אני רואה את המספרים האלה, אני לא יודעת אם שמתם לב לשקף הלפני האחרון, 95 מיליון שקל שממשלת ישראל הנוכחית מקדישה לקידום הערבים בהשכלה הגבוהה. זה כאילו שאנחנו חיים באיזה מין בועה שלא שייכת למה שקורה בחוץ. באמת אני רוצה לשאול את חברי הפאנל, אחרי דברי הפתיחה של פרופסור סמוכה, איך מנהלים קמפוס רב תרבותי משותף באווירה שהיא לא תמיד כל כך תומכת שנמצאת בחוץ. אז פרופסור סמי סמוכה, פרופסור אמריטוס לסוציולוגיה מאוניברסיטת חיפה וחתן פרס ישראל לסוציולוגיה, אני חושבת שכולכם מכירים את שמו ואותו, הוא גם מורי ורבי, אני למדתי אצלו ולמדתי ממנו ועדיין לומדת ממנו הרבה מאוד, ואני מאוד מאוד שמחה וגאה שהוא נענה לאתגר הזה. אתם יודעים שהוא עושה במשך שנים סקרים מתמשכים על הנושא של יחסי יהודים ערבים, אבל הוא גם היה דקן הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת חיפה, הוא מכיר את הבעיות של הסטודנטים, את הבעיות בתוך הקמפוסים. וסמי, בבקשה. תודה רבה. אני לא מומחה לחינוך, אני סוציולוג, והמטרה של דברי הפתיחה האלה לשים את התוכנית הזאת בפרספקטיבה, בפרספקטיבה רחבה עד כמה שזה אפשר. קודם כל אני מברך על התוכנית, אני תומך בתוכנית, הייתי רוצה שעוד תתחזק התוכנית, כך שהדברים שאני אומר בפרספקטיבה רחבה לא באו להסתייג או להתנגד לתוכנית, אלא לראות אותה פשוט כחלק ממרקם היחסים בין יהודים וערבים, וכחלק מאולי ניסיון לשפר את מעמדו של המיעוט הערבי הפלסטיני הלאומי במדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, ההנגשה עצמה יש לה אספקט כפי שבאמת רשום בשם של הכנס, יש פלורליזם ושוויון. זאת אומרת, ליצור שוויון, להגדיל את השוויון, וגם ליצור איזה קמפוס ידידותי יותר, ואולי יש בו הידברות וכן הלאה. אז אני אתייחס לשני הממדים הללו. והתבקשתי באופן מיוחד לדבר על החסמים של סטודנטים להשכלה הגבוהה בישראל, וגם כמובן לבעיות של מפגש
בין יהודים וערבים בקמפוס, ואם הקמפוס הוא רב תרבותי כפי שנאמר. אז קודם כל נתחיל בחסמים. יש שני סוגים של חסמים. יש חסמים לקבלה למוסדות להשכלה גבוהה, ויש חסמים שבלימודים עצמם, זאת אומרת מה שאני קורא להישגים, מה ששמענו קודם, להישגים או להצלחה באקדמיה. קודם כל לגבי הקבלה למכללות ולאוניברסיטאות. הייתה הגבלה, ואני חושב שעדיין קיימת, הגבלה של גיל. במספר מקצועות טיפוליים מבוקשים כמו עבודה סוציאלית, ריפוי בעיסוק, הפרעות תקשורת, סיעוד ורפואה, נקבעה באוניברסיטאות במכללות מסוימות הגבלת גיל, גיל מינימלי, בוטלה ברפואה, בכל המקצועות. מצוין. זה לפני, זה בקיץ. ההמלצה למוסדות. אוי. זה. ברור, אז זאת אומרת שקיימת ההגבלה הזאת, יש פעולה לרכך אותה, להפחית אותה, אבל היא קיימת. זה ברור שההגבלה הזאת פוגעת בכל מי שהוא פטור מגיוס או לא מגויס מסיבה כלשהי, אבל על בסיס לא פרטני אלא על בסיס קולקטיבי היא פוגעת בערבים ובחרדים שהם לא משרתים כקבוצות, לפחות עד עכשיו. והשאלה היא אם כן, אם צריך גם לטפל בעניין הזה. הבעיה אחרת, רצינית יותר, היא המבחן הפסיכומטרי. הציון הממוצע של תלמידים ערבים במבחן הפסיכומטרי נמוך מהציון הדרוש לקבלה להרבה מקצועות מבוקשים באוניברסיטאות. למעשה היום יש ירידה בדרישות לאוניברסיטאות בהרבה תחומים, כי הן מתחרות עם המכללות. היום אני חושב שלא בעיה להתקבל לאיזה מכללה או אפילו מקצועות מסוימים באוניברסיטה. הבעיה הגדולה היא למקצועות המבוקשים. ויש מקצועות מבוקשים כאלה שגם ערבים וגם חרדים היו רוצים להיכנס אליהם. השאלה מה עושים? זאת אומרת, אפשר לעשות הכנה למבחן הפסיכומטרי ולתמוך בהכנה כזאת, אפשר לתקן את המבחן הפסיכומטרי, אפשר להקטין את משקלו בתוך הציון המשוקלל, או אפילו לבטל אותו. הייתה הצעה כזאת אפילו לכנסת לבטל את המבחן הפסיכומטרי. כל הדברים האלה ניתנים לעשות, אבל אני צריך להגיד משהו כאן שבהקשר יהודי ערבי. המבחן הפסיכומטרי הוא מוטה מבחינה תרבותית. אין ספק בזה. אז נניח שאנחנו הופכים את המבחן הפסיכומטרי לא מוטה מבחינה תרבותית. ואז מה יקרה? הכוח הניבוי שלו ירד, כי תוכנית הלימודים באוניברסיטאות ובמכללות היא מוטית תרבותית. ההצלחה של הפסיכומטרי היא בגלל ההטייה התרבותית שלו. אז הבעיה היא לא המבחן הפסיכומטרי, הבעיה היא התרבות ששלטת, התרבות האקדמית ששלטת וכן הלאה. אז זה צריך לחשוב היטב. עכשיו רוצים לעלות, נגיד אתה רוצה להוריד את המשקל של הפסיכומטרי ולהעלות את הציון של הבגרות. יש פה בעיה שאני בטוח שהרבה מאיתנו מודעים לה, שפשוט אין אמון או שיש אמון קטן מאוד בציוני הבגרות של הערבים. וצריך לפתור את הבעיה הזאת.
להפוך את ציוני הבגרות של התלמידים הערבים למהימנים, ואז האוניברסיטאות יתחשבו בהם יותר. הסיבה שהאוניברסיטאות נותנות הרבה יותר משקל לפסיכומטרי היא שפשוט הציונים האלה לא מהימנים. דרך אחת, שבעיה קשה, זאת אומרת שיהיו מבחנים של איזושהי מערכת חיצונית, שהיא כמו הפסיכומטרי, מבינים לפסיכומטרי, כי הפסיכומטרי הוא למעשה נעשה על ידי מערכת חיצונית. אבל צריך לפתור את הבעיה הזאת. עכשיו, כל צעד שיעשה להגדיל את הנתונים של ערבים יתקבלו למקצועות המבוקשים, לאוניברסיטאות המחקר וכל כך וכו', הם לא היו מספיקים להשיג שוויון. ואז השאלה שמתעוררת, שהיא לא התעוררה עד עכשיו, היא העדפה מתקנת. האם העדפה מתקנת היא מכשיר ראוי ויעיל לסתום את הפער בנגישות להשכלה הגבוהה? העדפה מתקנת קיימת בארצות הברית, היא לא קיימת בישראל. שלא ימכרו לכם, מישהו יגיד, יש לנו העדפה מתקנת בישראל. אין העדפה מתקנת בישראל. ואני שואל את השאלה, אם יש מקום להעדפה מתקנת. העדפה מתקנת מגדילה את הייצוג של מיעוטים, ובארצות הברית של נשים, כי יש העדפה מתקנת לגבי נשים, לא רק לגבי סטודנטים, אלא לגבי הסגל, והיא מגדילה. עכשיו, הבעיה היא, שאם אתה עושה העדפה מתקנת לגבי קבוצות אוכלוסייה חלשות שיש סטריאוטיפים חריפים מאוד לגביהם, היא פוגעת בהם. היא לא רק עוזרת להם, מנגישה אותם להשכלה הגבוהה, אלא פוגעת בהם כי היא מחתימה אותם. כי אז אתה לא יודע אם סטודנט ערבי לומד באוניברסיטה, אם הוא יתקבל על ידי העדפה מתקנת, או שהוא יתקבל בזכות עצמו, ואז יש סטריאוטיפיזציה של כל הסטודנטים הערבים. אז זאת היא בעיה בהחלט קשה, אבל היא דורשת דיון ציבורי. עכשיו אני יכול להגיד לכם מהמחקרים שלי, שיהודים מתנגדים לעדפה מתקנת לגבי ערבים. לגבי כניסה לאוניברסיטאות, ולגבי שירות במדינה, זאת אומרת שירות ציבורי וכן הלאה. הם מתנגדים לתת העדפה לערבים, חד משמעי. אז השאלה היא, עכשיו ברור שזה פוגע באופן ישיר באינטרסים שלהם, לכן הם מתנגדים. ההיגיון של העדפה המתקנת הוא שזה צעד זמני, והמטרה שלו היא להגדיל גם את הגיוון של האוכלוסייה. זאת אומרת, על ידי גידול בייצוג אתה גם מגדיל את הגיוון, והגיוון עוזר גם לקבוצה השלטת, לקבוצה החזקה יותר. אבל זה היגיון שלא תמיד מתקדם. אני אתקדם. עכשיו אני אעבור לחסמים של הישגים. אחד החסמים זה מצוקה כלכלית. תלמידים שבאים תלמידים ערבים יותר נזקקים, אז אפשר לטפל בשאלה הזאת על ידי סיוע כלכלי, ואני חושב שזה בהחלט התוכנית עונה על זה. בעיה אחרת הרבה יותר רצינית מאשר מצוקה כלכלית, זה שליטה בשפה העברית ובשפה האנגלית. שתי השפות האלה הן חיוניות לסטודנטים להצליח, בוודאי במקצועות המבוקשים. ופה ניתן לסייע להם, כי הערבים מבחינה הזאת יותר חלשים, כי יש להם שפה שלישית, הם צריכים גם ערבית, גם עברית וגם אנגלית. זה יש להם פה קושי. והסיבה היותר חזקה משתי הסיבות הקודמות,
זה היעדר ההכנה המספיקה לחשיבה אנליטית וביקורתית במערכת החינוך הערבית. זאתי למעשה שורש הבעיה. שסטודנט מגיע לאוניברסיטה ללא חשיבה אנליטית מספקת, יש לו בעיה בעיקר באוניברסיטאות המחקר. זאת אומרת, יותר באוניברסיטאות המחקר מאשר במכללות, אבל עדיין זה בכל מקום. וזה בעיה קשה מאוד. זה אומר שצריך לטפל בבתי ספר היסודיים ובבתי ספר התיכוניים הערביים. זה לא מספיק לטפל רק בחלק מכיתה י"ב ואילך. עכשיו, דיברתי על הבעיה הזאת. אני רוצה לתת עכשיו הקשר רחב יותר לבעיות האלה. קודם כל, הקשר ממלכתי. תודעת מבט ממלכתית, מה כל הסיפור הזה? עכשיו, הערבים בארץ זוכים לזכות קולקטיבית לקיים חינוך נפרד משלהם בערבית ובמימון מלא של של המדינה. דבר שזכות כזאת לא נפוצה בעולם הערבי. מעט מאוד מדינות בעולם הערבי נותנות זכות כזאת למיעוטים. עכשיו, אחת הסיבות החשובות לזה שהמדינה נותנת לערבים את הזכות הזאת לחינוך נפרד, כי היא רוצה למנוע התבוללות בין יהודים וערבים. זו המטרה של הציונות, שבמדינת ישראל יתקיים פה רוב יהודי, והוא לא יתבולל ולא יבולל ערבים. חינוך נפרד למעשה מאפשר את זה, כי מאפשר את ההנחלה של התרבות הערבית לערבים. עכשיו, החינוך הוא נפרד בישראל לערבים וליהודים, אך הוא לא שווה. נפרד ולא שווה, אומר לכם משהו. זאת אומרת, יש אפליה בתקצוב, ויש שליטה יהודית במערכת החינוך הערבית. נשאלת השאלה עכשיו, ויש עוד משהו שהוא מאוד קשור עם הדיון עכשיו, הוא שמערכת החינוך הערבית הנפרדת מסתיימת בתיכון, פחות או יותר. זאת אומרת, אין לה נדבך אקדמי, אין אוניברסיטת מחקר ערבית, אין מכללות ערביות עצמאיות מתוקצבות. יש, אני חושב, על קוואס, על קוואס, מה? להכשרת מורים. אבל גם אלה הם עכשיו בתוך, למשל, בתוך מכללת בית ברל וכל היו. זאת אומרת, זה לא, אני אומר. בקיצור, לא משנה. מה שחשוב פה להגיד, לא, זה לא משנה במובן הזה. אין מכללה מלאה עצמאית, אין אוניברסיטת מחקר. עכשיו, לא משום שהערבים לא רוצים, אלא משום שזאת מדיניות של המל"ג, שלא יהיה. עכשיו, השאלה היא, אם כן, אם התוכנית הזאת היא באה לשנות מבחינה הזאת, והתשיבה היא לא. תסתכלו על זה שהתוכנית הזאת ממשיכה את הסטטוס קוו, רק היא רוצה להגדיל את ההנגשה, אבל במסגרת אותו מודל חינוכי. עכשיו, אני רוצה רק לומר גם, למדינת ישראל בשנים האחרונות היא לא עושה רק את המאמץ הזה. יש לה שלוש תוכניות, זה אחת משלוש תוכניות. תוכנית אחת שבמשרד ראש הממשלה היא להגדיל את הפיתוח הכלכלי של היישובים הערבים. יש שם תקציב די גדול. שתי דקות? בסדר, אני לא אגיד. בסדר. אני מגיע אחר כך, אבל זה כבר לא הגעתי. בסדר, לא חשוב. לא חשוב, לא, בסדר. המדינה בהחלט יש לה מטרה. ובשנים האחרונות פועלת, ממשלת הימין פעלה ופועלת להגדיל את השוויון הכלכלי-חברתי בין יהודים וערבים.
בשביל זה יש את במשרד ראש הממשלה, יש גוף לפיתוח כלכלי של יישובים ערביים עם תקציב, לא לזלזל בו, הוא בהחלט פעיל וחשוב. ויש את התוכנית הזאת, יש עוד תוכנית, יש שירות אזרחי של הערבים, שהיא גם מצליחה. בשנה הזאת יש 4,300 מתנדבים ערבים לשירות אזרחי. וכל התוכניות האלה נועדו להגדיל את התל"ג של מדינת ישראל על ידי הגברת ההשתתפות של האוכלוסייה הערבית בכלכלה, השתתפות בעיקר של נשים ערביות שההשתתפות שלהם מאוד נמוכה. יש גם תוכניות אחרות של החברה האזרחית לסייע לאקדמאים ערבים ובעיקר אנשי הייטק בתוך הכלכלה היהודית. כל הדברים האלה למעשה באים. עכשיו, משלוש התוכניות האלה יש התנגדות עזה רק לשירות אזרחי. ההתנגדות היא עזה מאוד של ההנהגה הערבית, והסיבה היא שכל התוכניות האלה למעשה עושות הקצאה מחדש של משאבים לטובת הערבים, גם השירות האזרחי. הערבים מתנגדים לשירות אזרחי, אזרחי, לא לאומי, משום שהוא יש לו זיקה למערכת הביטחון, ומשום שחשש שברגע שיש לך שירות בהתנדבות, זה עשוי להיות גם שירות חובה. אבל כל התוכניות האלה למעשה מובילות לאותו כיוון. עכשיו אני אוסיף פה, אם את רוצה, החלק השני שעוסק בפלורליזם. שזה הנושא העיקרי שלנו. לא, תסלחי לי, את ביקשת שני הדברים. את ביקשת שני הדברים, אז לא רק... יש לנו, תודה רבה. תודה רבה.